נולדתי בתימן. איפה בתימן? היה לנו שני בתים. שני בתים? שני בתים היה לנו. מה זאת אומרת שני בתים? היה לנו קומה, בית, קוראים לזה קומה. ובבית השני, הכרוב. הכרוב לא היו כל כך הרבה יהודים, רק המשפחה. ועוד משהו כזה. היה לנו שתי בתי כנסת. היה לנו בית כנסת אצלנו בבית במשך השבוע. בשבת היינו הולכים ברגל לקומה. בית כנסת שם, הרבה יהודים, שם בית כנסת גדול. הלכנו ברגל. כמה זמן זה היה? בערך לפחות חצי שעה. בדרך היה ערבי אחד עם ראש קטן, זרק עלינו אבנים. היה בן אחי זכרונו לברכה, הוא היה שמאלי, היה לו יד שמאלית. אז הוא זרק עליו אבן, פתח לו את הראש. לערבי. וואו. פתח לו את הראש. היה קשה לנו, זה עלייה, הכרוב. בן עובד, הכרוב זה בן עובד, איפה הבית כנסת הגדול, הרבה מאוד יהודים. היו שם, קוראים לזה קומה, איפה הבית כנסת, איפה הרבה יהודים. אחר כך היה שם עוד יישוב, בן עובד, והיישוב השלישי, שכחי. היה לנו משפחה, מפוזרים. היה לנו ממול בהר, ממול, היה לנו גם כן משפחה, כבר לא זוכר, משפחה שם. לא זוכר, שם. היינו לומדים, כן? לא היה ספרים. היינו יושבים 3-4 על ספר אחד. חומש, או עין יעקב. ושמים לנו אבן פה. היינו יושבים סביב לשולחן, היה שומע, קוראים בסוף שבוע, בעין יעקב, ומסכת חגיגה, ושמים לנו פה אבן. אבן? אבן, פה שמים. אם מישהו, ככה, מרבישים לו מכות. וואו. חזרנה, קוראים לי חזרנה, המקל קוראים לי חזרנה. אתה זוכר את המסכת חגיגה? בעל פה? אתה יודע את זה? משנה ראשונה אין תומכים, בזמן, כבר 80 שנה, שכחתי על זה. כן. והחדר של הבית ספר, איך זה היה נראה? מה? החדר של הבית ספר, איך זה נראה? איך מה? איך זה נראה? לא היה מרוסף, סתם ככה. היינו משפחה. היה לנו שלושה מורים. מורה אחד היה מגדל ציפורניים. כשהיינו טועים, זה עשה לנו ככה בברך. השני היה לו מקל, היה מרוסף. 3 מורים. אחד, איפה שהיינו באכרוב, איפה שהיינו גרים. היינו גרים בשני מקומות, היה לנו 2 בתים. היה לנו פרדסים, פרדס של קפה, לנו שדות. היה שדה על יד הבית שלנו, בערך 2 דונם, מגודל סביב, ועל יד הבית הייתה בלונה. היה גודל, תירס גודל כזה, על יד הבית, משהו. הערבים עבדו אצלנו בשדות. אני לפעמים הייתי יורד לפרדס של הקפה. כשאני מגיע לשם, זה מרפסות, יודעת, מרפסות. איזה 4-5, הייתי יורד, מסתובב שם וזה.
הייתי רואה איך שהערבים עבדים אצלנו. מאות ערבים עבדו אצלנו בשדות, בכרמים, בקפה, איך שהיו עושים את זה, איך שהיו בודקים את זה, איך שהיו מפרידים את זה. הקפה מורכב משלושה דברים: גשר, קליפה חיצונית, זה הכי בריאה, ובפנים קליפה סובה, דקה, והעיקר זה חרסין, כן, היה מורכב משלושה דברים. תראה, תשאלי אותי שאלות, אני אענה. כן, אנחנו קראו משפחה, כמו פקיד שומה, מטעם הממשלה. הממשלה היה בתעז עיר הבירה, בסלעה, בעיר הבירה. היו שולחים שני שוטרים, הם לא משלמים, קוראים להם גזיה, מס הכנסה, קוראים להם גזיה. הם לא משלמים, אז נשארים שם, עושים הבראה שם, נשארים שם. וואו. כשאנו עזבנו את תימן, אז האמא שלי, זכרו לברכה, היא גידלה תרנגולים, אז אנחנו יצאנו מהבית ביום ראשון בבוקר. שני השוטרים באו, הערבים, השכנים הערבים, באו שמלווים אותנו שוטרים, אז גם הם הצטרפו. מאות ערבים הצטרפו ליוו אותנו עד מקום מסוים. היה מקום מסוים, היה אחד עם סוס, היה מקבל משהו, אחרי זכרו לברכה, אנחנו היינו עשירים. היה לנו גם כן חדר של נשק, היה לנו גם שטרי מכר. אתה יודע מה זה שטרי מכר? לא. זה כושר של מתכון הדירה, את מקבלת שטר מכר. אוקיי, כן. לפני זה את בודקת נסח, בנסח כתוב, זה משועבד, וזה זה. אז היה שם שטרי מכר, על הצדות, הכרמים, הבתים, שהיה לנו. היינו עושים. ברכוש שהיה לנו, נשארנו שם, אנחנו יכולים אצל חדריה לבנות, כמשהו. השארנו את הכל שם. הבתים, הכרמים, הכל השארנו. עזבתם הכל. אז האחד, נסענו בערך איזה 3 קילומטר, והערבים ליוו אותנו. אחד בא עם סוס. הוא בא עם סוס, תמיד היה מקבל משהו מהאחים זכרו לברכה. שם מעדן, הסוהר היו מביאים אותם מעדן לתימן. מתימן לעדן היו משווקים, אנחנו היינו משווקים. סמנה, אתה יודע מה זה סמנה? לא. זה שמנת, משהו בריא. פחים שלמים, היינו עושים פחים שלמים וגם עורות. בשערות היינו הולכים עם חמורים לעדן, אחי זכרו לברכה, רצחו אותו בטעות. היו צריכים לרצוח מישהו אחר, רצחו אותו. מי זה רצחו? מי רצח? ערבים, כן, רצחו אותו. היו אמורים לרצוח מישהו אחר, רצחו אותו. אתה היית שם שרצחו אותו? אני שמעתי, הייתי ילד קטן, אולי בן 3. וזה היה רחוק להגיע לעדן? מהבית לעדן? עכשיו, כמה זמן זה לקח? בתימן קודם כל, אני ילד קטן, אתה יודעת, על יד הבית, בעקרוף, אמרתי לך, היה 2 בתים. אתה יודע, כמו כל ילד, על יד הבית, משחק בזה. עבר על ידי אחד עם סוס, אני נבהלתי. לקחו אותי לחמים של אחי, זכרו לברכה. עשו לי שם מסם, פה ופה. אתה יודע מה זה מסם? לא.
לוקחים ברזל, מחממים אותו, שיהיה חם לגמרי. פה, אחד פה ואחד פה. כן. למה? זה נגד פחד. אני נבהלתי. גם אני. זה צעקתי עד השמיים. זה עזר לי משהו. שום דבר לא עזר. למה עשו את זה? כי היית חולה? אה? למה עשו את זה? כי היית חולה? או... אני לא הייתי חולה. אני נבהלתי. לא זוכר מה הייתי חולה. לא זוכר. לא חושב שזה. אנחנו למדנו אצל שלושה מורים, בן אחי זכרונו לברכה, סחבו אותה בכוח, לא רצה ללכת ללמוד. סחבו אותה, אני זוכר איך סחבו אותה. עכשיו, שמה אין חשמל, אין מקררים, אין כלום. מבשלים את הבשר, שמים על חטא, שמים ככה באוויר, שמים אותו באוויר, שלא יסריח. עכשיו, החיטה, שמים אותה בתוך פחים, שמים אפר, שמים את זה. כן. גם כן, שלא... והקפה. אז היינו קצרים, אני הייתי אולי בן 6 בערך, כשעזבתי את תימן. אז היינו 3 על החמורים. בדרך ליוו אותנו ערבים. היינו ביום מתחבאים, כן, כי הערבים לא רצו שאנחנו נעזוב. הערבים מתנגדים שאנחנו נעזוב את תימן. זה במקרה שהם ראו. אז הערבים, הם ליוו אותנו. אז היינו ביום, היינו מתחבאים, בלילה היינו, עד שהגענו לשייח עות'מאן, מקום שקוראים לו שייח עות'מאן. זה לפני עדן, יש שייח עות'מאן ולחג. קיבלה אותנו הסוכנות. עשו לנו מסיבה וזה, ושם לקחו אותנו לעדן. היינו בעדן, אני בעדן. הסוכנות של חלנון, מורה, לימד אותנו עברית, אנגלית, והתחלנו ללמוד גם צרפתית. וואו. המורה הזה היה רזה, היה לו בית פרקס, היה לו, אבל כל הכבוד, באמת, למדנו עברית, אנגלית, צרפתית. ידעתי לארץ, לא היה לי מי לדבר אנגלית. אבל כשנסעתי לאמריקה, לפני 30 שנה, אני שתפתי את אמריקה, בחוב אל חוב, 33 יום. אז למדתי מה הייתי מוכרח ללמוד, לחזור על זה. גם פה התחלנו ללמוד אנגלית, אני ואחי זכרונו לברכה. אז לפני שהיינו בעדן, אני עבדתי שם ולמדתי והכל, עבדתי במפעל של סיגריות. מפעל של סיגריות. אוקיי. כן, בעדן זה מושבה בריטית. לכל עניין ולכל דבר. לא כמו בתימן. אין חשמל, אין שום... עכשיו אולי כן, אני לא יודע. ובעזה אין חשמל. אנחנו מקבלים חשמל. אז אני עבדתי שם, בעדן. עבדתי ולמדתי וזה. הייתי ילד קטן, בן 7, משהו כזה. היינו משחקים בצהריים. אמרתי לך, עבדתי במפעל של סיגריות. אז הייתי מקבל סיגריות, כן, זה, הייתי מוכר את זה. הייתי מוכר את זה למישהו אחר. אני לא מעשן. עשנתי פעמיים, הפסקתי. גם בסבא אותו דבר, כן? ושם יש טבק. עבדתי בטבק וזה. בצהריים היינו משחקים כדורגל. אין כדורגל. היינו לוקחים כמה זה, דברים כאלה, סמרטוט, עושים את זה, ויחפים, עוד אפילו יחפים.
לא היה לנו בכלל, לא היה לנו אפילו בכלל נעליים. וואו. גם בתימן לא היה. רכס, קוראים לזה רכס. לחץ זה כדורגל? שיחקנו כדורגל. עשינו מזה כדורגל, בסמרטוט. אז התחלנו ללמוד. לחץ זה הכדור? ילדים, היינו ילדים קטנים. גיל 6-7. גם כאשר היינו איזה 5. שפרסה מלחמת העולם. האיטלקים באו, הבסיסו. יש שמה חם. החום שמה זה מלוח, זה ממש נורא ואיום. היינו בקיץ, היינו ישנים בגגות. אז ראינו שהמטוסים באו, המטוסים האיטלקים באו מלחמת העולם, שבתו שהרסו קרנים. אנחנו היינו 6 אחים, ההורים, האחורים שלי, הם היו זקנים, אז הוסו להם רישיון מכאן, מהארץ. פה יש ביטוח לאומי. בזמן המנדט לא היה ביטוח לאומי. כאן לא היה ביטוח לאומי. פה שרתו הבריטים. היה. אז אנחנו היינו שחים. אני הייתי אצל בן אחותי. גרתי שם אצל בן אחותי. על יד בן אחותי. בן אחותי. מה זה? בן אחותי? גרתי אצל אחותי. אוקיי. גרתי אצל אחותי שם. על יד הבית כנסת. קרוב. בתימן. זה בעדן. בעדן, אוקיי. בעדן. לא בתימן. גמרנו עם תימן. מאחורינו. אז על יד הבית כנסת הייתי קם וזה. והיו כאלה שלא היה להם. אנחנו שכרנו דירה. של כאחד קרוב משפחה. בעדן. יש מרכז מסחרי, עדנים, עשירים. היינו הולכים, ילדים, היינו הולכים, יתנו לנו משהו, כמה שקלים, היינו הולכים בצהריים. אמרתי לך, אני עבדתי מפעל סיגריות, ולא השארתי. הייתי מוכר את זה. היה לי מישהו שהייתי מוכר לו. גם פה, בארץ, בצבא, גם כן הייתי מוכר את זה. כשבדקו אותי לבוא לארץ, אמרו לי שאני קטן, שעשו לי, שצריך לעלות עם עליית הנוער. בסוף, סייעתא דשמיא, ברוך השם, נסענו. אז בלי ההורים. נסענו, ההורים עשו להם רישיון מכאן, מסעד, קרובי משפחה, שנכנסו ארצה בשנת 1927. נכנסו, הם עשו להם רישיון מכאן. והם נכנסו רק ההורים, שתי בנות קטנות. אחת, זכרונו לברכה, לפני חודש, נפטרה. הייתה 5 שנים בלי הכרה. 5 שנים הייתה בלי הכרה. הייתה בת 1.5 והשנייה בת שנה. הם נכנסו עם ההורים. אנחנו 4 אחים, נשארנו בעדן. נשארנו אצל אחותי. שם שכרנו מקום. היו כאלה שהיו ישנים בחוץ, שם בסמטאות. באתי לארץ, לא באנו ישר. מרכז העלייה, זה היה ברחוב העלייה. למה קוראים לזה רחוב העלייה? מרכז העלייה. העולים היו מגיעים משם. אנחנו הגענו לתעלת סואץ. תעלת סואץ. משם הביאו אותנו ברכבת. הייתה רכבת מתעלת סואץ לרחוב העלייה. רחוב העלייה איפה? אבל אנחנו הגענו עם אונייה. אוקיי. קראו לזה קהווגינג. עשה לנו סרוס רולות. ממש זה סייעתא דשמיא. בנס הגענו.
עם האונייה הזו. עלתה על הסואץ. עלתה על הסואץ, קיבל אותנו אחד מהסוכנות, מהסוכנות היהודית. הסוכנות היהודית שרתה, לא היה מלחמה, לא היה מדינה בזמנו. הביאו אותנו עד רחוב העלייה. שם היה מרכז עולים. לא היה מה לאכול, לא היה עבודה, לא היה כלום. עשו לנו, אחד היה קרוב למפלגה, מפא"י שלטה כל הזמן, עם בן-גוריון, שלחו אותנו לאבן יהודה לעבוד בפרדסים. אנחנו ילדים קטנים, וזה היה קיץ, ראיתי את הכוכבים ביום. שמע, ראיתי את הכוכבים ביום. זה בקיץ, לעבוד בפרדסים, ילד קטן. אחר כך, זה היה ביום שלישי, אכלנו לחם עם לקרדה. לחם עם לקרדה. אחר כך חזרנו בחזרה, לא חזרנו לאבן יהודה, לעבוד שם. נשארנו. בן כמה היית? סידרו לנו, אולי שאני הגעתי, בערך הייתי בן 6-7, משהו כזה. אוקיי, אז 32 כזה? באיזה שנה, כאילו? מה? באיזה שנה הגעת לישראל? הגעתי בשנת 1900, פברואר 42. אוקיי. ארסן. אני לא אכיר תל אביב, לא תושב תל אביב. אני עשיתי הרבה מאוד בארץ, הרבה מאוד. בהרבה מאוד תחומים, בתחום הביטחוני, התרבותי, התורני והכלכלי. הביטחוני, גייסו אותי להגנה, מהגנה לאסל. וואו. עברנו אימונים, מהאסל לצבא. בצבא הסעתי קולנוע קסם ברמת גן, ברחוב הירדן, קולנוע קסם. זה תרבותי. עכשיו, תורני, הסעתי בית כנסת. הרב גורן, זכרו לברכה, הוא היה בטקס הנחת אבן הפינה, בית כנסת. בית כנסת, התחלתי עם 750 לירות, בית כנסת. הרבה, רק המגרש, בכמה מיליונים. הכלכלי, אני עשיתי חברה. אני בחיים עשיתי שתי חברות. חברה אחת בקולנוע קסם, לקחתי את השם קסם, עשיתי חברה. חברת בנייני קסם בע"מ. אני לא חשבון, דגול, זכרו לברכה. האמא שלה לא חשבון, היא חייתה 115 שנה. האמא שלה, לא חשבון, שלי. היה לי גם מנהל חשבונות. הוא רצה שיהיה לי פנסיה. לא עשה לי פנסיה. אשכנזי, לא עשה לי. בלי פנסיה. אני חי בכסף סגרה. זה בסדר, הסתדרתי הכל זה. עשיתי חברה, חברת בנייני קסם בע"מ. שם תל חיים, שכונה יוקרתית, ביד אליהו, מול הסופרמרקט. את יודעת, בית גיל הזהב. מול זה. יש שכונה יוקרתית מאוד, בית גיל הזהב. קוראים לזה שכונת תל חיים. הייתה, אני אחד המייסדים שם. הייתי בונה, שולח אנשים להביאו לי תמיד. אפילו שאני מכיר את האנשים בטלפון. כי מה שהם יכולים לעשות בשבילי, אני לא יכול לעשות בשביל עצמי. לקחתי אותם, הביאו לי מגרשים, וזה, בניתי, והיו אומרים, לך לאהוד, לך לאהוד. הוא בונה יפה מאוד, משהו, נכון. אני מכרתי להם ככה, כמעט בקרן, לזוגות צעירים. זה היה שאני... אתה זוכר את קום המדינה ב-48? מה? אתה זוכר את קום המדינה ב-48? בטח. איפה היית? אני עבדתי... אני עבדתי ברחוב הכובשים, בתל אביב, רחוב כובשים.
את יודעת איפה רחוב הכבשים? ברחוב הכבשים, את יודעת. כפר כרם התימנים, שם רחוב הכבשים. 30 שנה, רחוב הכבשים 30. אני עבדתי שם, היינו 120 פועלים, יהודים וערבים. אני נכנסתי אחרון, שם לעבוד, ויצאתי אחרון. למדתי בשתי מחלקות, מחלקה יבשה, מחלקה רטובה. היה שם דוקטור אחד, רחת. חימאי, זה לומדים, מה שצריך שם לעשות, זה צריכים לומדים במכון ויצמן, להיות דוקטור שם, עם קרחן. אז אני, החזיקו אותי שם, אז אני עשיתי את זה. היינו מעור, תוצרת עור, אני עושה לו עלי זהב, כפפות. אנחנו עבדנו בשביל המאמץ המלחמתי. מה זה המאמץ המלחמתי? הייתה מלחמה. אז עשינו להם... אז עשינו להם משהו, כובעים בשביל, אתה יודע, בשביל הטייסים וזה, כובעים. הטייסים שלנו. בעריפות, פה, היהודים, לצד של היהודים, נכון? או שלבריטים, או משהו אחר? מה? לא, זה היה הטייסים היהודים, הטייסים במלחמת העולם השנייה, מתי זה היה? אנחנו עבדנו איזה 120 פועלים, יהודים וערבים. עבדתי עד הרגע האחרון. למדתי בשתי מחלקות. מחלקה יבשה, לוקח אור, ממש אור, אור. אני יכול לעשות מזה, יש אור שעושים מזה תפילין, שעושים מזה כפפות, לעלי זמש. אז אנחנו עבדנו, עשינו כובעים לטייסים. אני לא יודע איזה טייסים. יכול להיות בריטים. לא יודע בדיוק. אחרי, לא עבודה, לא היה מה לאכול. בסך הכל מה שהיה אוכל זה תפוחי זהב. בן אחותי, זכרו לברכה, הוא אומר, ברוך הבא לארץ ישראל וחבלים. מה זה חבה? תפוז, קרא לי זה חבה. זה חבה. אז באתי אחרי זה, עשינו לנו עבודה ביהלומים, ברמת גן. בסדר יהלומים. נתונים. גאבן, לנטש. חצי יום עבדתי על האבן הזו, בסוף הלכה לאיבוד. בסוף הלכה לאיבוד. אחר כך עבדתי במקום אחר. אחר כך אני הסעתי את קולנוע קסם, הרי הסבה, קולנוע קסם, בשנת 55. אז הייתי שם, הייתי גם חונאי, והייתי הכל שם, אחד המייסדים, היינו שותפים, אחי זכרו לברכה ועוד 3. בנינו שם בניין ענק, משהו. הייתה שם מעברה על יד הקולנועים, היו באים שם נוער פשיומיות ומעמידר, גם בתל אביב. היינו נותנים השגות. כשאנחנו פתחנו את הבית כנסת, ראש העיר בא, ואומר עלינו שאנחנו משוגעים, שבאנו למקום זה ריק. היום זה מלא היום. היום בנייני גרדי שחקים היום. היום 10, 15 קומות. מה זה היה אז בזמן? יש קומות, הכל קומה אחת. היה בזמנו. זה אומר עלינו שאנחנו משוגעים. זה ראש העיר. הוא עזר לנו הרבה מאוד. כשאני בא אליו, ללשכה, הייתי בא, יש שומר על יד הדלת. אני בא, לפניו, בערך בחצי שעה לפני זה. אני בא שם, הוא אומר לי, אתה פה, מחזיק אותי ככה. אתה פה, אבל כן, תיכנס. כל בתי הקולנוע ברמת גן, 4-5 בתי קולנוע, היום כבר אין. הוא אומר לי, היו משתגעים, איך שאני מצליח להיכנס בלי לקבוע, בלי כלום. אני עבדתי, המפלגה בזמנו, סידרה לי עבודה
בפארק הלאומי. אני יכולתי, אם אני הייתי בשבת, אני דתי, אני חרדי, בשבת. זה לא שבת, לא חג, לא כלום. אני עבדתי שם בערך חצי שנה, באג"ם. יכולתי להיות שם מנהל הפארק, פארק לאומי, שמעת על הפארק לאומי? כן. יכולתי שם גם כן להיות מנהל. הייתי סגן מנהל, אבל מה, לא יום, לא שבת, לא חג, אני, אסור לי. הייתי מגיע, ברוך השם. אחר כך הייתי עסוק, בעניינים שלי. עשיתי בית כנסת, משהו. כן, הייתי עוזב את הבניינים, והיו מים גורמים לי ברזל וזה. עשיתי את הבית כנסת. התחלתי ב-750 לירות. זה מה זה? היום זה רק המגרש הזה כמה מיליונים. איפה? אני מקווה שממשיכים שם. הייתי גם כן יושב ראש הוועד שם, של האגודה, באגודה, לפני מלחמת הכיפורים, קיבלתי מהמועצה הדתית 17,000. לא זוכר שקלים או לירות, לא זוכר. שבועיים לפני מלחמת הכיפורים. וזה עזר לי הרבה מאוד. וגמרנו פה ושם וזה, ברוך השם, סייעתא דשמיא. זה בסדר. שם בית כנסת, אני מקווה שימשיכו שם. יש בית כנסת ביד אליהו, משהו. זה בית כנסת תימני? באו שם ספרדים, פרסים וזה, רק הם התאפסו על זה. למה אחינו האשכנזים הם או שמתו או שעברו להתרחלויות. אז נשארו רק עם בית כנסת. אז באו אחינו הספרדים, רק הם פרסים וזה. אתה מתפלל בנוסח תימני עדיין? אתה מתפלל בנוסח תימני? אני חזן בכיר בימים נוראים. אתה? כן, חזן בכיר בימים נוראים. מבקשים ממני לבוא בשוב חשמונאים. שם הנכדים שלי, שם גם עליתי לנכדים שלי. אז מבקשים ממני לבוא בשמחת תורה, לעשות להם שמח. צערי הפעם, היה לנו שבת, שמחת תורה, היה שחור בשחור, מה שקרה. זה לא היה לקרות, בשום פנים ואופן, לא צריך לקרות. הייתה התייעצות בין הזה, בערב, הייתה תצפיתנית. ואיפה המודיעין? איפה הרמטכ"ל? איפה שר הביטחון? איפה היו? הם התייעצו, דחו את זה למוקר, אין סומכים על הנס, בשום פנים ואופן, לא היה צריך לסמוך על הנס. תקף מיד, צריך להגיש מילואים, ומיד. הם הגיעו אלינו מתחת לבית הקברות. עשו מנהרה מתחת לבית הקברות. תראי מה זה. החטופים האלה, מסכנים, היה צריך, איפה? אין סומכים על הנס, בשום פנים ואופן. מה לעשות? שנגמור כבר מהדבר הזה. כבר 32 מתו, 100 חטופים. נשארו 132. נורא והיום זה. עכשיו, מביאים להם שמה אספקה, קמח והכל. במקום לתת את זה לאנשים, אז חמאס לוקח את זה. צריך לתת לזה שבורחים. לכיוון מצרים, לכיוון סיני. לא צריך לתת את זה, שהאמריקאים או מישהו אחר או צה"ל ייתנו להם את זה. הם חיים, ערבים חיים, שק קמח, וזהו, יכול להיות, ירקות ופירות, זה בגינה, הם ככה זה. בתימן היו לכם, הייתם חברות של הערבים בתימן? בתימן הייתם חברים של הערבים שם? היינו שכנים, לא היה בעיה. שום, רק חוץ מזה,
הייתי פעם ערבי אחד עם גרזן, הוא רצה להרוג את אחיו. רצה להרוג את אחיו, וואו. עם הגרזן. אני בשכנות. היה לנו שכנה על יד הבית שלי, באקרוב. אז אחרי זכרו ברכה, ובין אחותי, במוצאי שבת, היו למטה בכניסה לבית. אז התחילו שם אנשים וזה. נפלו עליה, היא נפלה, שברה את הראש. הערבי הזה. וואו. ולא היה בית חולים, לא היה בית חולים או משהו, בית חולים לא היה שם. בתימן לא היה, לא שווה. אבל בעדן, אני הייתי ילד, שם היו מזכירים אופניים. אז לקחתי אופניים, אחר כך הלכתי ברגל, מישהו נכנס לי פה, פתח לי פה, הנה, את רואה? כן, דרס אותי עם זה, וואו. עם האופניים. לקחו אותי שם לאיזה מקום, בעדן. פתאום אני לא זוכר מה היה בכלל בית חולים. זה הרופא הזה שעשו לי, מיסם, קוראים לי מיסם, קוראים לי מיסם. זה פה אחד, ופה אחד. אני הייתי ילד, איך עסקה? הייתי כוכבי ביום. כן, כן. והחגים בתימן, איך חגגתם? אני אמרתי לאורית, שהרעיון יהיה אחרי השיעור. אני לפני השיעור, 20 רגע, שר כל מיני שירים. שירי שבת ושירים מהתורה, מהתפילה, מהתהילים. שלוש טעמים להם. אז היא באה, אמרתי לה, הרעיון יהיה אחרי השיעור. אבל לא חשוב. הכל טוב, בסוף טוב. זה נעים מאוד לראות אותך. היה לי גם, אתה רוצה לשיר קצת לפני שנסיים? גם אתה. אתה רוצה לשיר לנו שיר לפני שנסיים? לא? אני שר בחתונות. בטקס החופה אני שר, מברך אותם, וגם בשבע ברכות. בחתונות יש 400-500 מוזמנים. וואו. יש. מבקשים ממני לבוא בשמחת תורה, ביישוב חשמונאים. את יכולה לשאול, שרי. גמרנו? נלחמת בהגנה אמרת, נכון? היית בהגנה, נכון? נלחמת? הייתי בהגנה בשכונת התקווה. היה שם מקום, עשינו אימונים. אבל ראיתי שההגנה לא עושה שם פעולות, רק האצ"ל והלח"י. אז עברתי לאצ"ל. כשעברתי לאצ"ל, מלחמה פרסה, מלחמת השירות. אז התגייסתי לצבא. ב-52' אני השתחררתי. איך זה היה להילחם במלחמת העצמאות? מלחמת העצמאות. נלחמת באצ"ל. מה? נלחמת באצ"ל, נכון? מה, איזה פעולות עשית שם? לא הספקתי. סקרו מיד, הכריזו על המדינה. כבר מיד התגייסתי לצבא. אמרתי לך, אני הייתי גר שם, והייתי עובד ברחוב הכובשים, שפת הים. אז עבדת בזמן המלחמה. עבדת בזמן המלחמה. איפה הייתי? במלחמת השחרור לא נלחמת. אני השתתפתי בכיבושה של באר שבע, והגענו למקום
שכונת הוותיקים. מהמם. נכון להיום, משפחה שלי, של החתנים, הם גרים שם. היינו שם בערך איזה חודש ימים. אחר כך עברנו לסיני. היינו שופכים מים, למחרתו יש קרח. סיני. כן. בסיני הגענו עד ערק הסווידן. עד כמעט, עד סיני כמעט. איפה שקיבלנו את התורה. בן אחי, זכרונו לברכה, היה לו משאית. הוא עבד עם הסבא, כן, בתור אזרח. הוא לקח אותי לטיול. הגענו לסיני שם, ממש לסיני. ירד לחוף, הוא ראה שם משהו, כדור כזה. הוא בעט בכדור, זה התרסק לו על הברכיים. וואו. מיד הביאו כהליקופטר, לקחו אותו ישר לתל אביב. הוא חשב שזה סתם ככה, אתה יודע, בתוך סקרנות, הוא לא שם כדור. נתן זה היה רימון. זה סך לא הרבה. אני אחר כך חזרתי. ואימא שלך, ההורים שלך, אימא ואבא, כשהם באו לישראל, כולכם גרתם ביחד או הייתם בנפרד? מה? בישראל, כשעשיתם עלייה, הייתם כל המשפחה ביחד בבית או שגרתם במקומות שונים? איפה? בארץ, אחרי שהגעתם. אני הגעתי, אחי זכרונו לברכה, גם ההורים שלי, אחי, הגיע בשנת 1967, בשכונת תקווה שמה, הוא קנה שמה, היה לו שתי נשים, אישה אחת, התחתן איתה, הייתה בת 10, אז היא ברחה מהבית. היא ברחה מהבית, אחר כך חזרה, הביאה לו 6 ילדים, כן? וגרנו שם על הזן. אבא שלי זכרונו לברכה, נפטר בשנת 1939. מאז אני חזן. אז שמה, אוסקול, קוראים לי אוסקול, בית ספר, קוראים לזה אוסקול בערבית. אז הייתי, בכדי להיות חזן, צריך לעלות על כיסא, שיראו אותי, כי הייתי ילד קטן. זה היה בשנת 1939, בזמן שאבא שלי זכרונו לברכה. אנחנו לא היינו בארץ, היינו בעדן. נכון. היינו בעדן. ישבנו, כשהגענו ארצה, אמא שלי זכרונו לברכה, אחר כך קרתה שכונת תקווה, מגרש, רציתי לבנות על זה, בניתי. אחר כך הדוד שלי זכרונו לברכה, הוא בנה לנו, קנו במקום טוב, איפה השוק, שוק התקווה, בקירה. שמה, קרה לנו שמה, אמא שלי, זכרונו לברכה, קרתה שמה מגרש, חברת שמשון, מייסדת של השכונה. יש שם מגרש, הדוד שלי זכרונו לברכה, הוא בנה את זה, בלי עמודים, בלי יסודות, בלי כלום. זה כורכר שם, זה יכולים לבנות שם, זה כורכר. כן. הוא בנה לנו שם, כל יום היה בא בקר את אמא שלי. זה הדוד שלי זכרונו לברכה. כשפרצה המלחמה, אז הוא, לפני המלחמה, הוא היה גר ברחובות, אז 7 שוטרים לא יכלו לנסח אותו. הוא היה חזק, היה גיבור. אז הוא לקח, איך שפרצה המלחמה, התנפלו עלינו משכונה, מסלמה, ערבים, שרפו שם בהתחלה. אז הוא לקח כל הילדים שלו על סדין, שם אותם על הכתפיים ובא אלינו. היו יריות פה, שם, היה פרדסים שם. יריות פה, שם וזה. טוב, גמרנו.
אתה שמח שבאתם לישראל? אתה שמח שבאתם לישראל? למה לא? שבא יומי, רק אני, שאני, כן. מישהו עוד יתראיין, אז ממני, יש עוד, יש עוד. יש עוד, בסדר, תראיינו אותם. אוקיי. כבר ירדנו אותם, עוד לא. יש עוד משהו שאתה רוצה להגיד? מי? אתה, יש משהו שאתה רוצה להגיד? לספר לי? מה להגיד? אין לי מה להגיד. בסדר, תודה רבה שבאתם לראיין אותי. אני שמח. למה לא? תודה רבה לך. אני מתגעגע להיות מתימן. מאוד. לראות את הפרסים, השדות, הבתים. לראות בכלל איך נראית תימן היום. איך בכלל, מי שולט שם בתימן? יש תימן, יש דרום תימן, יש צפון תימן. היה, לפני חצי שנה, דיברו על סעודיה. סעודיה גובלת עם תימן. נכון. אבל איזה תימן? איזה תימן? אם זה גובל עם תימן, איפה שאנחנו גרנו, כן? יש דרום תימן, גם שם יש מלחמות. גם שם, יש שם גם מלחמות. אז אני יכול להיות מדריך בתימן, אני יכול להיות מדריך. קחת אותם לשדות, לכרמים, לבתים. אני מאוד מתגעגע. לקחו לנו את הרכוש. ברכוש שישנו שם, יכולים לעשות את שכונת סנהדריה. אבל זה... יש הרכוש שאחדות ארצות ערב, שאירה אצל הערבים, זה השווי שלו 150 מיליארד. 150 מיליארד דולר. הפרסים, רק הפרסים 30 מיליארד. וואו. והתימנים מפה, זה מיליארד וחצי דולר. חוץ מאיתנו, לא היו הרבה שבטים. המסחר שלנו בתימן, אמרתי לך, אורות, מסערות, אורות, עושים בעלות, חבילות גדולות, הם מביאים מטורקיה, עושים חבילות, משווקים לעדן, בעדן שולחים. אותו דבר גם סמנה ועוד משהו. מוכרים את זה בעדן, וקונים סחורה, כל מיני דברים. בתימן, היה שווקים, היה שוק ביום שישי, ביום רביעי, אני מכרתי גפרורים ביום רביעי. נסעתי עם חמור, קנו עד גבעה כזו, החמור לא הצליח לעלות. אני מכרתי גפרורים. מכרתי גפרורים. הייתי ילד, מכרתי גפרורים. לא זה... זה שוק, קוראים לזה שוק הרבוע. במוצאי שבת גם כן. כשהייתי חוזר מהשוק, דרך כפרים ערבים, ואומרים לי, בן מי זה? שואלים אותו בן מי אני. הוא אומר, בן אלמרה. בן אלמרה. בן אלמרה. אתה יודע מה זה בן אלמרה? לא. בן האישה. בן האישה. בתימן היו אומרים לנו שהתינוק יוצא מכאן. יוצא מהברך. אתם נהנתם מהרעיון שלי? נהנתם? כן? נהניתי מאוד. כן. כן? שמח לשמוע את זה.